מועדים לשמחה, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. אני כל פעם בשיעורים מרים את הכל. למה? כי אני לא רוצה שירדמו, אבל בסוכות אין לי חשש שירדמו. אסור להירדם, חבל אם אני צריך להעיר, אז אין לי בעיה. אני יכול לדבר בשקט היום. היום היורצייט של מי? של הגאון מווילנה, רבי יהוא מווילנה. אני רוצה להגיד חידוש שעשה לנו בעזרת השם את החג, בשם הגאון מווילנה, זכותו תגן עלינו ועל עם ישראל. אומר הגאון מווילנה בפירושו על יונה, חידוש של הגאון, עובדי כוכבים, הגמרא אומרת במסכת סוכה בדף כ"ט, עובדים את מה? את השמש. למה גויים עובדים את השמש? בלי שמש אין יקום בעולם. השמש מחיה את העולם הזה. בלי שמש אין אנרגיה, בלי שמש אין פרחים, אין צמחים, אין אוכל. בלי שמש אין בעלי חיים. שמש הוא נותן לנו את מקור האנרגיה, בלי זה אין עבודה. בלילה, בחושך, אי אפשר לעבוד. בפרט בזמנם שלא היה נרות, לא היה אור. שמש זה מקור הקיום של העולם הזה. לכן האלילות, העובדי כוכבים, היו עובדים את מי? את השמש. אומר הגאון מווילנה, אנחנו עם ישראל מסככים, עושים סכך מפני השמש. יש הלכה בהלכות סוכה שצריך שיהיה צילתה מרובה מחמתה, אם לא זה פסול. אנחנו לא מתייחסים לשמש, אנחנו מעל השמש, אנחנו לא בטבע, אנחנו לא בעולם הזה. עם ישראל חי בעולם אחר. 201 טילים בליסטים שעפים עלינו מכיוון איראן, ואחד לא פוגע, פוגע אבל בערב בגוי, מסתנן אחד. כשכל טיל לפי הממוצע יכול להרוג בין 180 ל-210. על מדינה כל כך קטנה, בכמה איראן גדולה מישראל, אתם יודעים? בשטח. פי? לא. פי 80. פי 80. ו-201 טילים בליסטים עפים, אחד לא פוגע. תגיד לי, זה טבע? או שזה מעל הטבע? אומר בורא עולם, אתם עם ישראל מעל הטבע, אתם לא תחת הטבע, לא תחת השמש. שמש זה טבע של עולם הזה. אתם מסככים, אומר הגאון מווילנה, אתם אחד למעלה. שלב אחד למעלה. הייתה לי גיסה, שלא עלינו, אשתו של אחי, גילו לו את המחלה בראש לפני 15 שנה, חוץ ממכם, חוץ מעם ישראל, גידול אלים במוח, בגזע המוח. וואו. הביאו אותה לבית החולים יחילוף. הרופאים אמרו, מה הבאתם לנו כאן מתה? אמא צעירה, שני ילדים. אין לנו מה לעשות איתה. תחזירו אותה הביתה. גיסתי, שחזקה באמונה, היא באה ואמרה, ככה היא סיפרה במסיבת הודיה, היא אמרה לקדוש ברוך הוא, בוא נעשה דיל. בוא נסגור דיל. מה יצא לך אם תיקח אותי? שיהיה לי ילדים יתומים? שיהיה לי בעל אלמן? מה ייתן לך? מה ייתן לך אם אני אשכב בהר המנוחות? מה זה יוסיף כבוד בעולם? תחיה אותי, ואני מבטיחה לך שאני אלך ממקום למקום ואני אפרסם את שמך בעולם. מדבר איתכם על גיסתי, אשתו של אחי. וזה היה אחרי 3 ניתוחי ראש, כבר ריצ'ראץ' עשו לה בראש. אני זוכר, הייתי עם אחי אצל הרב רבי דוד אבוחצירא, והוא אמר, תגידו בכל אופן שיעשו את הניתוח. לעשות הניתוח היה סיכוי של 13-14%. אמרו שמן הסתם יתאמו תוך כדי הניתוח, אין מה לעשות. רבי דוד אמר, תעשו את הניתוח. רב פירר אמר, תעשו את הניתוח. אין לכם מה להפסיד. אני מדבר איתכם לפני 15 שנה. עשו את הניתוח. היום היא אמא בריאה, נולדו לה עוד 2 ילדים. ואחי רב קהילה ברמות, גר ברמות.
על מה? ישראל חוצצים מהטבע. צילתה מרובה מחמתה. אומר הגאון מווילנה, זכותו תגן עלינו. אנחנו לא בטבע, אנחנו לא בשמש. תבין, אנחנו אחד מעל הטבע. אין לנו שום שייכות לטבע. מבחינה טבעית, מבחינה נורמלית, אין שום היגיון לזה. פעם שאל אותי, יהודי מהרנוף, אני אגיד לכם את השם שלו, אביחגי בטח מכיר אותו, מרדכי, מרדכי, מכיר אותו. הוא מחותן איתנו, חמיב של אחי, אז היינו גרים בבניין, אז אמר לי, אתה יכול להגיד לי הרב מאיר, הייתי חבר טוב של הבן שלו. איך בן ישיבה יכול להתקיים? הוא אומר, אני לא מבין לזה, איך? הוא מקבל 3,000 שקל מהכולל, אחרי המבחנים שהוא עושה. ואשתו איזה סייעת לעוזרת, או איזה גננת. איך הוא חי? 7-8 ילדים בלי נרה. איך? אין טבע. אם תיקחו דף ועט ותתחילו לפרוט, אין שום הסבר הגיוני לזה. אומר הגאון מווילנה, שיום אנחנו עסוקים ביורצייט שלו, אומרת הגמרא, תסכך שצילתה מרובה מחמתה, אנחנו לא קשורים לעולם הזה, לשמש. לא עובדים עם מערכת של היגיון. לפני שבועיים בדיוק, הגיע ליהודי, אני אומר את השם שלו ואת המשפחה שלו. אני מקורר, אפילו שאני בדרך כלל לא שודה מחוץ לסוכה, אבל אני אשתה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לפני כן, בעל השמירת שבת כהלכתה, מי זה? מי זה בעל השמירת שבת כהלכתה? נו? הרב עובדיה, לא. הרב נויבירט, רבי יהושע נויבירט עליו השלום. הייתה לפני שנתיים בערך, אני חושב. יהושע נויבירט. הוא כותב בהקדמה לספר שלו סיפור על אבא שלו. תראו מה זה אין טבע. הוא היה בשואה, והגרמנים ביקשו להתפנות מהגטו תוך כמה דקות. כולם ירדו. אבא שלו נשאר, והוא אמר, אין לי מה להפסיד, בלאו הכי ירגו אותנו גם שם, אני רוצה להישאר ללמוד. אבא שלו היה רב תלמיד חכם. מספר רב יהושע נויבירט בהקדמה לשמירת שבת כהלכתה. הוא אומר, אבא נשאר, ואני בתור ילד קטן, יהושע. אומר לו, אבא, תן לי את היד, בוא נלך. הגרמנים ירצחו אותנו כאן. ומי שהם היו עולים חזרה לגטו, והיו רואים שהוא נשאר בבית שלו, זה כדור בראש במקום. אמר לו אבא שלו, אני נשאר כאן, אין לי מה להפסיד. היהודי מבוגר. הוא פתח את הספר והתחיל ללמוד את הגמרא הגדולה, הוא אומר, רבי יהושע, אני לא אשכח, אבא יושב לומד. הגרמנים עושים סקירה בגטו, עוברים מבית לבית, ומגיעים לבית של הרב נויבירט. נכנס קסין אס אס לבית שלו, ורואה אותו יושב מול גמרא ומתנדנד. הוא אומר לו, אתה יודע שאסור לך להיות כאן? הוא אומר, לא נכון. הוא אמר לו, תגיד לי, מה אתה לומד? מה כתוב כאן בספר שלכם? מה כתוב בספר שלכם כאן? הוא אומר לו, כתוב כאן לא תרצח. לא תרצח! מה עוד כתוב כאן? הוא שואל אותו. הוא אומר, כתוב כאן, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אני אוהב את השם. מה גרמניה צריך לעשות? לתת לו כדור בראש. מספר רבי יהושע נויבירט, אני לא יודע מה עבר לגרמני בראש באותו רגע. הוא הסתובב, נצר את הנשק שלו, ירד במדרגות והלך. זה טבע? רבותיי, זה טבע? עם ישראל לא קשורים לחוקי הטבע. אנחנו עושים את חג שמיני עצרת ביום השמיני. למה ביום השמיני? כי 8, אומר המהר"ל, זה נס, זה מעל הטבע. כל כלי יש לו 7 צדדים. אנחנו אחד למעלה. אין שום היגיון לעם הזה, אין שום היגיון לאומה הזאת. ויותר מזה אני אומר לכם, לפני שבועיים, קשר ליהודי, קריאת משה, בחור מתוק, באמת בחור מתוק,
קום לו רונן. הוא אומר לי, כבוד הרב, הרופאים רוצים, יש לי תאומים. בחור מתחזק, בחור מתחזק, בחור מתוק. הריון ראשון, תאומים, שתי בנים, והרופאים רוצים לדלל אחד מהם. למה? כי הם רואים אותו בתור בעל מום, ואחד אוכל מהשני, ולילד אותו הם לא רוצים, כי אז גם השני כן יש סיכיון. בקיצור, הם רוצים לדלל אחד. תראו, נו, מה שהרופאים אומרים, צריך לשמוע, לא? לא? יש לנו כלל בהלכה, שואלים רופא, חוד יום כיפור, מה שהרופאים אומרים, אנחנו לא רוצים נגדם. אמרתי לו, תשמע, בוא נקבל עוד חוות דעת. הלך לאיכילוב. איכילוב, לבלי סנות חפרמת שלך. קיבל עוד חוות דעת, הרופא שם קצת ככה, אמר גם נראה לי, אתה עושה מראי, נראה לי שצריך לדלל אחד. נדבר לכם סיפור שהיה לפני שבועיים. מה יעשה? יש פרופסור ברנוף, דוקטור, קוראים לו דוקטור מיכאל נג'רי. צרפתי, אבל חגי מכיר אותו. חום מתוק, ירא שמיים. מורבי תמיד סומך על השיקול דעת שלו. התקשרתי אליו. והאישה בוכה לי בטלפון כמו תינוקת. לפני הרב, אני סחבתי אותו 8 חודשים, לא רוצה לדלל, לא רוצה, לא מעוניינת לדלל, תינוק! לא מעוניינת! זה לידה ראשונה, זה היריון ראשון. הרב, מה אנחנו עושים? אמרתי לו, הרופאים אומרים, זה סכנה לשניהם. ולילד אי אפשר בצורה רגילה. אז בואי נראה, וגם זה בעלי מומים, מה? אמרתי לו, אני לא רוצה. תקשיבו, הם לא מהחרדים, ויש להם אמונה תמימה. דיברתי עם דוקטור מיכאל נג'רי. אומר לי, הרב מאיר, מי זה הרופא שאמר לדלל? לפני שבועיים. אמרתי לו את השם. הוא אמר, הוא תלמיד שלי. יש לו שיקול דעת נכון. הוא נבון מאוד, ואם הוא אמר, אין מה לעשות, אין מה לעשות. עדיף אחד ביד, ולא שתיים בעלי מומים. תגיד להם שאין מה לעשות. האישה בוכה, אני לא מעוניינת. לא רוצה. מה נעשה איתך? אולי היה אסור לי לעשות את זה. היה אסור לי לעשות את זה מן הסתם. אבל ראיתי את התמימות שלה ואת הדבקות. אמרתי לה, תגידי לי, את מאמינה בכוח תורה? היא אומרת לי, כן. אמרתי, את מקבל על עצמך א', ב', ג'? היא אומרת לי, כן. אמרתי לבעלה רונן, אתה מקבל על עצמך א', ב', ג'? לבעלה לא נתתי א', ב', ג', נתתי לו רק א'. אמר לי, כן. אמרתי לו, אם אני אגיד לכם לא לעשות MRI, אמר לי, אנחנו לא נעשה. אמרתי לו, תקשיבו, זה רק אם זה 100% אמונה אתם מאמינים. בכוח הקבלות שקיבלתם, לא בי. אני כלום, באמת אני לא אומר כלום. אבל כוח הקבלות שקיבלתם יכולים להיות לכם מעל הטבע. כי עם ישראל הוא מעל הטבע. אין לו חוקי טבע. אבל אם אתם מאמינים ב-100%, אמרו לי, הרב מאמינים, שאלתי אותם 3 פעמים, לא בטלפון, אמרו לי כן. אמרתי להם, אבל דיר בלק, 1% של אין אמונה, זה עבוד. רבותיי, שבוע שעבר, מתקשרים אליי 2 בנים מתוקים, נולדו להם בריאים ושלמים. לא בחלן. בישראל, בנים באו לנו. מה אני רוצה להגיד בזה? מה אני רוצה להגיד לך? רבי יאיר, מה אני רוצה להגיד? אומר הגאון מווילנה, אנחנו עם ישראל מעל הטבע. למה קוראים קהלת? מתחת לשמש אין יתרון. אבל מעל השמש, מה המשך? מתחת לשמש אין יתרון. אבל מעל השמש יש יתרון. לכן האשכנזים קראו בשבת האחרונה קהלת. אנחנו לא קשורים למערכת של שמש, של עולם הזה. יש חוקים, יש בעיות. אם אתה מחובר לתורה שהיא מעל הטבע, תקשיבו, אין שום היגיון, ראה אותי חייל. ערב חג סוכות, קוראים לו... חגי, איך קוראים לו? לבחור את המני הזה.
שכחתי את השם, לא ניר או חגי, איך? גיא שבתאי, ראה אותי בערב חג סוכות, חזר מלבנון, היה ביום כיפור, אומר הרב, זה השנה הראשונה שעשינו יעלה ויבוא, חלנו שמצווה, וכל החבורה, כולנו היינו בחורים דתי, רובנו היינו בחורים דתי, ואכלנו לשם מצווה. היה מותר להם. נלחמים, הוא לוחם. אחד הסיירות המובחרות. אומר לי גיא, אומר לי הרב, מי שהיה בלבנון לוחם, עכשיו, ולא רואה את אלוקים, אין לו עיניים. הוא אומר, אנחנו נכנסים לבית. שתי סיפורים קטנים, אמרתי לו, תן לי שתי סיפורים. תן לי ככה מהר. היינו ככה בבחירת, הלכתי לקנות לילדים לולבים, ואמרתי לו, תן מהר ככה, היה דוחה שם. הוא אומר, תקשיב. אנחנו באים להיכנס לבית. אחרי שכמובן ריסקו את הבית מכל הכיוונים, באים להיכנס, המפקד אומר, נותן הוראה, נכנסים אחד החיילים בקבוצה, בסיירת, אומר, רגע, שנייה, אני צריך לסדר את הקיטבק שלי. המפקד אומר, קדימה, להסתער. אומר, אבל אחד החיילים, היינו קבוצה, אומר, אני חייב לסדר את התיק, שנייה אחת, חכו, אני להיכנס ביחד, הם לא יכולים להיכנס אחד אחד. אומר, אני מוריד את הקיטבק, מתחיל לסדר שם משהו שהיה צריך, 12 שניות, כמה זמן לוקח לסדר תיק? 20 שניות. אומר, הוא לובש חזרה את התיק, והמפקד שואל, תעצרו! הבטחתי שאני לא אצעק. תעצרו! אומר, שתי מתענים בכניסה. אומר לי, זה לא יד השם. הוא אומר, עשרות רימונים נזרקו אלינו לרגליים. אומר, וזה נהיה כמו אתרוג, נעצר. אומר, חברים חילונים מקיבוצים שלוחמים איתנו, צועקים, יש אלוקים. אנחנו לא אומה של טבע, לא אומה של שמש, לא כמו הגויים שעובדים את השמש, אנחנו אחד למעלה מן השמש. אומר הגאון מבינה, לכן אנחנו עושים צחק, אנחנו למעלה מן השמש. אל תתחשב בחוקי הטבע, למה אתה מיואש? ואתם יודעים למה אנחנו אחד מעל השמש? כי אנחנו מתנהגים לא בדרכי הטבע. אתם יודעים, בכל בית כנסת יש ספר שקוראים לו רמב"ם פרנקל. שמעתם על רמב"ם פרנקל? שמעת על רמב"ם פרנקל? יש רמב"ם פרנקל. מה זה רמב"ם פרנקל? רמב"ם פרנקל? רמב"ם היה ספרדי, איך נהיה אשכנזי פרנקל? מה זה רמב"ם פרנקל? כל הוצאה. שבתאי פרנקל, תשמעו סיפור מדהים, לא ידעתי את הסיפור עליו. חדש לי בחג, קראתי את זה בחג. שבת בחג. שבתאי פרנקל, הרב שבתאי פרנקל, בשנת תפשין למד, החליט שהוא מאדיר את הרמב״ם. הרמב״ם היה לו הרבה שיבושים, בכתבי יד, בנוסחות. ואתם יודעים, הרמב״ם, כל מילה שלו, זה משנה את כל הסוגיה. הרמב״ם ישב במערה 7 שנים לכתוב את הרמב״ם. כידוע, 7 שנים הוא נתמד במערה וכתב את הרמב״ם. כל מילה, כל אות, כל תג ברמב״ם מדויק. איך מתחיל שיעור כללי בישיבה? גם בישיבה הכי ליטאית. איך מתחיל שיעור כללי? אומר הרמב״ם, כתב הרמב״ם. רמב״ם זה הספר היסוד, איתו מתחילים את הסוגיה. אחרי שגומרים את הסוגיה ללמוד, בוא נראה איך הרמב״ם למד את הסוגיה. אז שבתאי פרנקל, יהודי עמיד מארצות הברית, החליט שהוא מאדיר את הרמב״ם מכתבי יד, מקוריים יותר. והוא שמע שיש כתב יד בקהיר במצרים, מקורי של הרמב״ם. אגב, הרב שך הבטיח לו שהוא לא ייפטר מהעולם עד שיגמור להוציא את כל ספרי הרמב״ם, את כל הכרכים. בכרך האחרון הוא הגיע לגיל 92, והוא החליט שהוא מתמהמה, יש לו זמן, הרב שך הבטיח לו. ביטוח חיים, הוא המתין עד גיל, כמדומני, אני לא זוכר, 96, הוא לא אמר להם, תעצרו. היה לו צוות עורכים, יש ספר המפתח ויש שם שינוי נסחאות, עשו עבודה עולמית. בשירת הרמב"ם פרנקל, זה עולם אחר. הוא אמר, תעצרו, הוא היה מעל גיל 92. אבל כנראה לא לזה התכוון הרב שך, והוא נפתח. ומישהו אחר יש למצ. רבותיי, שבתאי פרנקל, הרב שבתאי פרנקל, הגיע לכתב יד מקורי מקהיר במצרים. הוא נסע ונתן, אמר להם, אני רוצה לקנות את זה בתוך מוזיאון. לא התייחסו אליו בכלל. כתב יד של הרמב"ם ייתנו לך?
והוא היה לו קשרים, הוא היה סוחר, הוא הפעיל קשרים מכאן, הפעיל קשרים משם, שיחד בממון את מי שהיה צריך לשחד. אמרו לו, בסדר גמור, אנחנו מסכים למכור לך את כתבי יד הרמב״ם בכמה? 800 אלף דולר לפני 40 שנה. 800 אלף דולר יכול לקנות בניין, לא הרב חגי, לפני 40 שנה. אמר, אני מסכים. הוא אמר, אני אעשה עם זה יותר כסף, אין לי בעיה. הוא חשב גם ביזנס. הוא קנה, הוא היה יהודי מיוחד מאוד, שבתאי פרנקל, קנה ב-800 אלף דולר את כתבי הרמב״ם. הביא את התכריך שלו למשרד בחול, את כל כתבי יד המקוריים. אתם יודעים מה זה לראות דף יד שהרמב״ם כתב בכתב יד? זה לקבל יראת שמיים, פיק ברכיים, לראות רק את הכתב. שם את הכל בשולחן שלו במשרד, וקרא לכל החבר'ה שיבואו לראות. העוזרים שלו, וכל הפקידו, כולם באו לראות כתב יד של הרמב״ם, מקורי, יחידי בעולם. ורבותיי, כאן מתחיל הסיפור שלנו. אחד העוזרים שלו, היה לו קפה ביד, זה היה לבוקר. איי, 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 כבר אתם חושבים לבד מה קרה? אל תפחדו, לא כל כך מהר. הוא לקח את הקפה השחור במשרד, והוא נכנס והיה צופף, כי כולם רוצו לראות כתבי יד הרמב״ם, ואחד דחף את השני שמה. ומה קרה? מה קרה? כל הכוס קפה נשפך על כל הכתבים, שגם ככה היו דפים ישנים וצהובים, וגם ככה הכתב לא היה כל כך קרי. מיד ניסו להרים, אבל כבר הדפים התכווצו. הלך רוב הכתבים שהיו מונחים על השולחן במקום. כולם הסתכלו, וגם העוזר הלך להתעלף באותו רגע. הסתכלו על שבתאי פרנקל. הוא התנדנד שתי דקות במקום שלו. הוא ראה את כתבי היד נחלים. אין לו מה לעשות. הוא קם, כרוח שערה יצא מהמשרד, חזר אחרי 5 דקות עם כוס קפה, וניגש לעוזר שלו. ואמר לו, תקשיב, תקשיב, בורא עולם, בורא עולם לא רוצה שנוציא את כתבי היד האלו. לא יודע למה, אני לא צריך לדעת כל דבר למה. אבל בורא עולם אומר לי לא, מזה לא יצא הרמב״ם. אבל אתה את הקפה בבוקר שלך צריך לשתות. הכנתי לך כוס קפה חדש. יש גוי בבייג'ין, בסין? בבייג'ין יש כזה גוי? יש צרפתי בטולוז? גוי? שיעשה דבר כזה? אנחנו אומה שמתנהגת מעל הטבע. ובורא עולם מתנהג איתנו מעל הטבע. כי אנחנו אחד ממעלה, אחד למעלה. אומר הגאון מווילנה, אתה יודע למה בורא עולם מתנהג איתנו מעל הטבע? כי אנחנו לא אומה רציונלית. אנחנו לא אומה נורמלית. אז בורא עולם מתנהג איתנו לא בדרך הטבע, לא בדרך הנורמה. קראתי לפני כמה חודשים על הרב דוב קוק. צדיק, טבריה. היית אצלו פעם? לא היית אצלו. רב דוב קוק, היום כבר ברוך השם יש לו מקום שהוא מתבודד, אבל היה איזה יהודי, אמר לו, כבוד הרב, אנשים משגעים אותך ביום, משגעים אותך בלילה, לא נותנים לך מנוחה, לא נותנים לך להתפלל, אני אסדר לך מקום בתל אביב, יש איזה בית כנסת נידח, אף אחד לא ידע על הבית כנסת, הרב, אתה תבוא, יש שם מקווה, בתוך הבית כנסת יש מקווה טהרה, ואני אביא לך אוכל לשם, הרב יישב ללמוד שם כל השבוע, שישי, יגיע לטבריה, תהיה עם הקהילה שם למעלה ברמת שמואל שם, איך זה נקרא. תלך לשם, קריאת שמואל, תלך לשם. אבל כל השבוע תהיה בתל אביב. רב דוב הסכים. לא עכשיו, עכשיו כבר הוא נמצא בטבריה, באיזה בית נסתר. אבל זה היה באותה תקופה, הוא הסכים. והוא היה מגיע כל השבוע
תקופה מסוימת לתל אביב, אף אחד לא היה יודע על המקום, יושב בקדושה, בטהרה, לומד, מתחזק, מתעלה בעבודת השם. יום אחד מגיע אליו הגבאי, אמר לו, כבוד הרב, זה היה בית כנסת שפתוח רק בערב שבת, יום שבת, כל השבוע בית כנסת היה סגור. אמר לו, כבוד הרב, אנחנו צריכים לשפץ, בית כנסת ישן כאן, אולי הרב יוציא לנו איזה מכתב. הרב, במשפט אחד שלו, אנשים יתרמו עד שיגידו, די, די, להפסיק לתרום, כמו שהיה במלאכת המשכן. הרב, יעשה לנו זה התרמה כאן, הבית כנסת. תראה, הכל מתקלף, הכל ישן, הכל. רב דוב קוק, כך קראתי, הוציא 40 שקל מהכיס שלו, ואמר לו כך, אמר לו, כבוד הרב, אני לא... אין לי מה לעשות עם 40 שקל, 40 שקל לא יעזור לי, כן, אמר לו, תיקח עם זה, תתחיל. אמר לו, הרב, אני רוצה שהרב יעשה לי התרמה, אמר לו, תיקח את זה, תתחיל. יהודי תמים, עם אמונת השם, אמונת חכמים, אומר, רב, מה אני יכול לעשות עם 40 שקל, שיפוץ בית כנסת? וילון עולה יותר. מה אני יכול לעשות עם 40 שקל? הוא הלך לקנות פח צבע של 250 מיליגרם. אתם יודעים, הקטנים האלה. עולה 40 שקל. אמר, אני מתחיל את השיפוץ. עמד בחוץ, התחיל לצבוע שם הגדר. אמר, לצבוע את הגדר, הרב אומר, אני עושה. זה אמונת חכמים תמימה של עם ישראל. התחיל לצבוע את הגדר עם מכחול, בצבע שהרב קוק קנה לו. אומר, עובר שם איזה מרצדס, אחרי איזה חצי שעה שהוא צובע. אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה כאן? מה אתם עושים? אומר לו, אני משפץ את הבית כנסת. אומר לו, אתה יודע, בתור ילד קטן, אני התפללתי בבית כנסת הזה? אני לא אשכח, אבא שלי היה מביא אותי לכאן. אני היום גר בתל אביב, אבל לא, אני לא מתפלל, אבל בתור ילד קטן, אבא שלי עליו השלום היה מביא אותי לכאן. אני יכול להיכנס לראות? אומר לו, תפדל, תכנס. יהודי, מכובד, קבלן גדול, עושה סיור, אומר לו, מה, מי משפץ לך? אומר, אין לי משפץ, אני מתחיל. סיפר לו את הסיפור. אמר לו, השיפוץ עליי. לי יש זיכרונות ילדות כאן. הוא שם למעלה ממיליון שקל שיפוץ, אמר לו, זה עליי. ישראל מעל הטבע. אין חוקי טבע. וכאן אני רוצה להגיד לסיום נקודה אחת חשובה מאוד. כל אדם יש לו ניסיונות. אין בן אדם שלא עובר במשך השנה ניסיונות. ואנחנו מצווים עם הניסיונות האלה להיות בשמחה. אני אשאל אתכם שאלה. אפשר לצוות אדם להיות בשמחה? אני יכול לצוות אדם, תעשה לו סוכה. אני אעשה סוכה. קח לולב. אני יכול לצוות אדם בדבר המסור ללב, דבר שהוא ליבי, תהיה בשמחה? איך בורא עולם מצווה אותנו? תהיה בשמחה. והיית אך שמח, גם כשעצוב לך תהיה בשמחה. איך אפשר לצוות את זה? אני אגיד לכם פירוש שחשבתי, לא ראיתי אותו בשום ספר, אני חושב שפירוש אמיתי מאוד. ואם ניקח את היסוד הזה, נצא מכאן עם שמחה לכל השנה. השאלה מובנת, נכון? איך בורא עולם מצווה אותנו להיות בשמחה? למה אדם לא שמח? יש עליו מס הכנסה, יש חולאים של הילדים ברמינן, יש לו בעיות בשלום בית, יש בעיה של מחלות, יש בעיה עם השכנים. מה זה תהיה בשמחה? לא יכול להיות בשמחה, אני עצוב. הוא אומר, לא, תהיה שמח. איך אני יכול לצוות אדם להיות שמח? באים עלינו האושפזין בשבעת הימים. והם נותנים לנו את התשובה. בא אלינו אברהם אבינו בלילה הראשון ואומר לו, בני, למה אתה עצוב? מה יש לך שאתה עצוב? יש לך בעיות? אתה יודע איזה בעיות לי היה? אתה יודע מה אני עברתי בחיים? עד גיל 100 לא היו לי ילדים. אשתי הייתה הכרה, היה לי ילדים, אבל אשתי הייתה הכרה. כשהלכתי לעשות רצון השם יתברך וחזרתי מהעקדה, אשתי נפטרה. גם לך יש את הבעיות האלה? נלחמתי נגד כל העולם, אבל אני לא נשברתי. לא התמוססתי, ותראה מה קרה ממני. אברהם אהובי, כל עם ישראל יצא ממני. בא יצחק, ואני אומר את זה בקיצור, בלילה השני, ואומר לך, אדוני, מה יש לך אתה? למה אתה עצוב? אתה יודע, עקצו אותך? גזלו אותך? אתה יודע שממני עקצו, אומר יצחק, הפלישתים את כל המכרות הזהב, מהי המכרות הזהב אז? מהי? כל הבארות גזלו ממני פלישתים. לא נשברתי. הלכתי בתמימות עם בורא עולם, ויזרע יצחק.
בארץ ההיא, וימצא בשנה היא מהשם. בא יעקבינו ואומר לו, אדוני, למה אתה עצוב? הוא בא אלינו לסוכה. ואומר החתם סופר, כל אושפיזין מגיע באמת כי פשוטו, הניצוץ שלו מגיע לכל סוכה. למה אתה עצוב? אתה יודע מה לי עבר? יש לך בעיות עם הילדים? אתה יודע את שר גידול בנים לי היה? אחר כך מגיע מי? משה רבינו. משה רבינו אומר, תגיד לי, אדוני, למה אתה עצוב? אתה יודע שאני גדלתי לא בחיק אבא ואמא שלי? אתה יודע שאני גדלתי בארץ קוש 60 שנה עם הקושים? אתה גם גדל עם קושים? אז מה אתה עצוב? בא אהרון הכהן היום הזה ואומר לי, אדוני, למה אתה עצוב? אתה יודע ששתי בנים שלי, גדולי הדור, מתו? מה יש לך אתה? אתה, מה יש לך להיות עצוב? בא אלינו יוסף היום בלילה. מה אומר לנו יוסף? מסתכל היהודי בעיניי ואומר, מה יש לך להיות עצוב? אני הייתי בכלא, בשבי המצרים, לא שנה במערות, במנהרות שמה. 22 שנה ו-12 שנה בבור. מה יש לך? איזה ניסיונות אני עברתי? אז מגיע הפרויקט האחרון, דוד המלך, ואומר לי דבר אחד. כל מה שאתם עברתם זה צחוק ילדים לעומתי. השם, מה רבו? צריי. האחים שלי רוצים שאני אמות. זרקו אותי לעריות כדי שאני אתערף. גמרתי עם האחים שלי, בא עליי חמי. חגם יש בועט עם חמיך? חמי רצה לרצוח אותי. יש כאן מישהו שחמי רוצה לרצוח אותו? יש כאלה שרצחו את חמיהם, אבל חמיב רצה לרצוח אותו. שאול. הוא בורח ממערה למערה. הוא גמר עם שאול, הסתדר איתו, בא אליו, הבן שלו רוצה לרצוח אותו. הבן שלו רוצה, גם אתה הבן שלך רוצה לרצוח אותך. גמר עם אבשלום, הגיע אדוניה, הבן השני רוצה לרצוח אותו. השם מה רבו צריי. דוד המלך המשיך בנאמנות עם בורא עולם, רגל רביעי במרכבה, כל צרה הוא חיבר ניגון, עד היום הילדים שלו משתמשים. הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, ובזה נסיים, הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, בא אליו יהודי בערב חג סוכות ואמר לו, רבי, אני עצוב. אמר לו, למה? אמר לו, כי אשתי נפטרה. אין אישה מתה בר מינן אלא לבעלה. עצוב מאוד. אמר לו רב שלמה זלמן, אני מכיר יהודי שהוא ראה את הבן שלו נדרס מול העיניים שלו. אתם יודעים מה זה לראות יהודי? עד אבא רואה את הבן שלו נדרס, יש יהודי בארנוף, וחגה, אני מכיר אותו, הוא נהיה לא מאה. שהוא ראה את הבן שלו נדרס לידו, עד היום הוא נהיה לא מאה. אמר לו רב שלמה זלמן, אני מכיר יהודי שראה את הבן שלו, שהיה תלמיד חוכם, נדרס מול עיניו עם אוטובוס. ולא רק זה, שלושת הילדים שלו, אין להם ילדים. איזה עצב זה אבא שאין לבן שלו ילדים. ולא רק זה, אלא גם אשתו נפטרה השנה. אבל תמיד הוא עם חיוך על הפנים. אמר לו, רבי, אני יכול לקבל ממך את השם? אני יכול לקחת, אני אשאל אותו, מה המתכון? אמר לו, כן, אני עומד מולך. אמר לו, רבו ירבך, אני עומד מולך. הבן שלי נדרס מול עיניי, שלושת הבנים שלי אין להם ילדים, ואשתי נפטרה. ואני תמיד מחייך. אתה יודע מה המתכון? אתה יודע מה המתכון? כשאני חי עם בורא עולם, שבורא עולם לא עושה טעויות. אני יודע שבורא עולם לא עושה טעויות. אם יש מישהו שחושב שבורא עולם עושה טעות ופשלות, הוא לא יהודי מאמין. אנחנו חיים בצל האמונה, תחת ידיו של בורא עולם. ואדם שחי תחת הידיים של בורא עולם, הוא יודע שאין טעויות. עד שהרב יגיע, אני אספר לכם משהו שלא כולם שמעתם. סיפרתי את זה כאן לפני שבועיים. לפני שבועיים, נכון? לפני שבוע, מתי סיפרתי על השידוך? שבועיים. אבל עד שהרב יגיע, הרב הגיע? לא הגיע. אני אומר, אין טעויות, אני נזכר. תשמעו סיפור שהיה לפני שבועיים. תספרו את זה בליל החג,
בליל שמחת תורה. תבינו מה זה אין טעויות. בת דודתי, מי כאן שמע את הסיפור חוץ ממך? רק אתה שמעת, זה בסדר. רבי אהרון, רבי אהרון, בוא תשמע סיפור יפה, בוא, כדאי לך. כדאי לך, בוא תשמע סיפור. אתה אלא מכיר את זה מהחברותה שלך, אבל בוא תשמע סיפור. לפני שבועיים, תשמעו סיפור. בת דודתי הראשונה, משפחת פנחסי. רבי אהרון לומד חברותה עם האח שלה. הציעו לה שידוך, היא בחורה בת 26, והגיעו למלון בירושלים, מלון רמת הרנסנס. אבל יום לפני כן המלון, הבחור מתקשר ואומר שהוא רוצה להזיז את הפגישה ממלון רמדה למלון ענבל. כי הוא לא רוצה שזה חבר בישיבה, שהוא יודע שנפגש, יראה אותו שם. ובאותו יום הוא התקשר שהוא רוצה גם להחליף שעה. כי לא מסתדר לו השעה הזאת, הוא רוצה להחליף שעה אחרת. אני מקצר, רבותיי. מי הרב שצריך להחליף אותי? רב אייל, אז נראה אותו. רב אייל, רואים אותו. רבותיי, הוא מספר, שמעתי זה מהדודה שלי במקור ראשון, כי לא האמנתי לסיפור. הגיעה הבחורה למלון, אתם יודעים, לא מכיר, הדתיים, יש להם, כן. לא שולחים תמונה כולם, וכל נעשה בצניעות, בקדושה. איך קוראים לך, איך קוראים לך? שואלים אחד את השני, הם לא יודעים מי. יש הרבה זוגות נפגשים במלון. היא אומרת, כשהוא שאל אותה איך קוראים לך, אברהם הסעיד באותו רגע. והוא לא שמע טוב. אז הוא הבין שזה היא, לא יודע למה. הוא ישב איתה וישבו ביחד, התחילו לדבר 40 דקות. ואז הוא שואל אותה, רגע, אבל את לומדת באונו, משפטים. איך את מגיעה מביתר לאונו? אבל אני לא גר בביתר, אני גר ברמת שלמה. אומר, אבל את פלונית? לא, אני לא פלונית. התברר שהוא יושב עם הבחורה, לא נכונה. 40 דקות. אז היא הרגישה לא נעים, וגם הוא הרגיש, הוא פותח את הטלפון, רואה 20 שיחות שלא נענו, מהשטחן. הבן אדם יושב עם בן אדם שמחכה לו 40 דקות. כן? היא גם מסתכלת בטלפון, 30 שיחות שלא נענו. איפה אתה? איפה את? מחכים לכם. ואתם עושים צחוק? אז היא התנצלה, והוא התנצל, סליחה, על הטעות. והיא אמרה לו, אולי אתה רוצה שאני אשלם לך? אולי אתה רוצה שאני אשלם לך על השתייה שקנית לי? אמר לו, לא, זה הכל בסדר. קמו ונפרדו, הם לא ידעו את השמות אחד של השני. והיא הלכה וישבה עם מי שמיועד לה. והוא הלך וישב עם מי שמיועד לו. היא לא רצתה אותו והוא לא רצה אותה. אתם איתי, כן? רבותיי, והוא רוצה, ושניהם רצו לחזור אחד לשני, אבל לא ידעו מה השמות, ולא ידעו מאיזה עיר, ולא ידעו מאיזה מקור, ולא ידעו כלום. אבל הוא ידע דבר אחד, שהיא לומדת בקריאת אונו. משפטים. אז הוא בא למנהל של קריאת אונו. הוא בכלל בחור אשכנזי, רפופורט. והיא בחורה פרסייה. מאיפה לאיפה. אז הוא בא למנהל של מכון אונו. ואמר לו, תשמע, אני רוצה בחורה שנפגשתי איתה, אני לא יודע איך להגיע אליה. והיא לומדת משפטים, זה מה שאני יכול להגיד לך. אמר לו, יש לי 2,000. מה אתה רוצה? יש לי 2,000 כאלה. אמר לו, היא אמרה לי שהיא עובדת בפרקליטות פעמיים בשנה, פעמיים בשבוע. הפרקליטות, יש לי 6. נראה לך תמונות. נראה לו 6 תמונות. אמר לו, כן, זאתי. רבי אהרון, שמעת את הסיפור? מה ההמשך של הסיפור? התארסו לפני שבועיים. ושמחת בחגי היי והיית אך שמח ושמחת בחגיך אך שמח ושמחת רבותיי, אביאל בדרך, רבותיי, בורא עולם עושה טעויות? אין טעות.
לנו לפעמים יש דברים שנתמה פשלה. נדמה שזה לא הלך. אבל אין טעויות בעולם. יהי רצון שנזכה לקחת את השמחה מהחג הזה. לכל השנה כולה, ונלמד מאושפזין, ונלמד דבר אחד, אנחנו מסככים את השמש. לא מתחשבים בשמש, ולא מעניין אותנו הטבע. אנחנו אחד למעלה, אחד מעל הטבע. חזקו ואימצו, ברכת מועדים לשמחה. חג שמח.